שלום, שמי פרופסור שאולי לברן מהמרכז הישראלי להתמכרויות. כולנו מוצפים בימים אלו ברמות שונות של סטרס, של חרדה, לפעמים קושי לישון, לפעמים מצב רוח ירוד, וזה טבעי, זה תואם לתקופה. הרבה אנשים בתקופה הזו מחפשים להקל על עצמם על ידי פנייה לכל מיני חומרים, בעיקר לחומרים ממכרים, תרופות הרגעה ושינה, גרס, אלכוהול, חומרים אחרים. קודם כל זה טבעי. יש לנו ממש מנגנון ביולוגי שכשאנחנו נתונים תחת סטרס חמור או כשאנחנו עוברים טראומה, אותו חלק במוח שאחראי לחשיבה הגיונית ומציאת פתרונות אלטרנטיביים לא כל כך עובד. אז אנחנו נכנסים ממש למצב של כוננות. כשיש טראומה חד פעמית, אז המצב הזה עובר ואנחנו חוזרים לשגרה. אבל כשהסטרס מתמשך, אנחנו לא יכולים לחיות בכוננות כל הזמן. אנחנו מחפשים משהו שיקל עלינו. והעניין עם חומרים ממכרים זה שהם עובדים, הם אפקטיביים לטווח הקצר. מה הבעיה איתם לטווח הארוך? שהם דווקא הופכים אותנו לפגיעים יותר, לשברירים יותר. במקום לאבד את החוויה הטראומטית, במקום לפתח מנגנוני התמודדות עם סטרס, כשאנחנו עסוקים רק בלהקות את הרגשות, כמה שזה טבעי שנרצה לעשות את זה, אנחנו הופכים לפחות חסינים. וככל שאנחנו הופכים לפחות חסינים, אנחנו מפריעים להחלמה הטבעית מהטראומה ומהאירועים הסטרסוגנים. לכן, מה שחשוב בתקופה הזו זה בעיקר לשים לב. טבעי שנרצה להקל על עצמנו. חשוב שנשים לב מתי אנחנו מגזימים ומפריזים בפנייה לחומרים ממכרים. מתי אנחנו נשענים עליהם יותר מדי. מתי אנחנו מתחילים בשעה מוקדמת יותר. מתי אנחנו מאריכים את היום כדי לצרוך יותר. מתי אנחנו מגבירים מינונים. כשאנחנו מזהים את הדברים האלה, זה הזמן לפנות לעזרה. לקרובים, לחברים, לאחרים, ובמידת הצורך, לרופא או לטיפול. לרובנו יש את היכולת, גם בתקופה הקשה הזו, להתמודד בעזרת כלים פנימיים והרבה מאוד כלים חברתיים, מבלי לפנות לחומרים ממכרים. אז אני מאחל לכולם ימים בטוחים, שקטים ובריאים יותר.